חמאה על המחבר. מה יש לו שלנו? מה הוא בכלל חושב בעצמו כל כך? מה הוא עשה בשביל שלבבי רק אליו יוביל? מה הוא עשה לי? מה הוא עשה? אין לו שום תואר ואין לי פרייבט משום מה, אין לו מקצוע, אין לי גם מלען הנשמה, אין לו עתיד בטוח, רק צווארון פתוח. אך מי צריך פרוטה כשיש לי רק אותך? עם כל הגודל הפיזי שלו והאוטוריטה הטבעית שהייתה בו ושאותה הוא הקרין, שלא לדבר על הכישרון והחזון, גרה בתוכו נשמה של ילד ששמרה על התלהבות ראשונית, על חלומות גדולים והמון המון המון יצירתיות. אלא שהאמת היא שזה בכלל לא כך, וחוץ מזה מה שמרגיז פה